יום יום ירושלים, מה הכוונה יום ירושלים? אני מנסה קצת להסביר יותר את הדברים. אנחנו, את השיעור שלנו בספר שמואל, היום אנחנו משתדל לקשר את זה לנושא הזה של ירושלים. ירושלים קשורה לדוד, דוד המלך שיפר את ירושלים היבוסים. עוד לפני כן, אנחנו כשהוא בורח, כדאי שנשים לב לדברים האלה, כשהוא בורח, מה קורה? הוא בורח. רוצה להראות לכם פה. וילך כתוב, ויאמר לבניות ברמה, הוא הלך, כתוב ככה, הוא הלך, איפה הלך? הוא ברח, דוד ברח וימלט ויאמר אל שמואל הרמתה, ויגד את כל אשר עשה לו שאול, וילך הוא ושמואל וישוב בניות. מה זה וישוב בניות? אומרים חז"ל, באותו לילה הוא למד מה שתלמיד ותיק לא יכול ללמוד במאה שנה. על מה הם עבדו? מה בעיקר למדו? בניות. אומרים חז"ל, שמה הם חיפשו? המקום של בית המקדש. מה העניין, ככה כתוב, מה העניין להיות אצל רמה? אלא יושבים ברמה ועוסקים בנויה של עולם, כלומר בית המקדש, כלומר באיזה מקום יהיה. פה החליטו על העניין של המקדש. דוד המלך רצה אחר כך להקים את המקדש, הוא לא זכר בגלל שאמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה דמים רבים שפכת, שלמה יקים את זה, אבל אנחנו רואים מה הוא עשה. ראשית כל, הוא קיבל את המקום של המקדש משמואל, ביחד הם ישבו ולמדו והגיעו למסקנה איפה צריך להיות המקדש, דבר ראשון. דבר שני, בסוף ספר שמואל, מה אנחנו לומדים? הוא קונה את המקום המקדש, הקדוש ברוך הוא אומר לו שם הייתה מגפה, אז סוף ספר שמואל, אחרי המגפה הוא מגיע למקום המקדש, שער המוריה, כתוב כך, בסוף הפרשה, בסוף הספר שמואל. ויאמר גד אל דוד ויאמר לו עלה הקם לשם מזבח בגורן הר ארונה היבוסי. ויעל דוד כדבר גד כשציווה השם, שם הוא עשה. ויאמר ארונה מדוע בא אדוני המלך אל עבדו ויאמר דוד לקנות מעמך את הגורן לבנות מזבח בשם ותעשה המגפה מעל העם. אז הוא נותן את הכל. מה קרה? ויהי כן דוד את הכורן ואת הבקר וכסף שקלים חמישים, והאם אין שם מזבח לשם. זאת אומרת, דוד המלך קודם כל קיבל משמואל איפה המקום של בית המקדש. שנית, הוא קנה את מקום המקדש. שלישית, מה שאנחנו צריכים ללמוד עכשיו, זה ביחס לנושא הזה של כיבוש ירושלים גם כן. עוד לפני כן, אנחנו נדבר קודם על בית המקדש, מה אני רוצה לדבר על המקדש, כתוב כך. ויהי כי ישב המלך בביתו, והשם הניח לו מסביב מכל אויביו, ויאמר המלך אל נתן נביא, ראנה, אנוכי יושב בבית הרזים, וארון האלוקים יושב בתוך העירייה. ויאמר נתן אל המלך, כל השם בדברך, לך עשה. ופשוט הוא צודק, כי כתוב, הניח לכם מכל אויביכם, ויהיה המקום אשר יבחר השם, אז הוא צריך לדעות את המכירה. יהי מח, ויהי בלילה הוא, ויהי דבר השם ונתן אמר, לך ואמרת עוד בלילה, עבדי דוד, כה אמר השם, אתה תבנה לי בית לשבתי, כי לא ישבתי בית ביומנתי בישראל, אלא ויהי מקדף ואוהד ומשכן. לא ציוויתי לראות המיטה לאמור, למה לא בניתם לי בית הרזים? אתה כה תאמר לעבדי לדוד, כתוב הכל, ושמתי מה הסוף, כי אם לא יהיה ימיך ושכבת את אבותיך, כמותי את זרעך אחריך, אשר יצא ממך וקראנו אותו באותו. אם בני בית ישבות, כולן תכניסי אותו עבודה. לא אתה. למה? כי דמים רבים שפכת. הוא היה איש מלחמות, ובית המקדש זה שלום גם על המזבח, אסור לשים את החרב, במתכת, אפילו במתכת שבזה עושים חרב, אסור לבנות את המזבח, כי זה משים שלום. בית המקדש זה מקום השלום.
גם במקרה, ולכן המזבח אסור לעשות אותו עם אבנים. ובכל זאת כדאי שנקרא כאן מה שדוד המלך אומר על עצמו, בתהילים. בתהילים. אומר דוד המלך כך. שיר הרמות, זכור לדוד את כל אמנותו, אשר נשבע לה' נדר לאביר יעקב, אם אבוא בו אל ביתי, אם מעלה אל ארץ יסועי, אם אתן שנת לאט ושנת לעיניי לפפי תנומה, עד אמצא מקום לה' משכנות לאביר יעקב. זה רמז למשהו, כי מצא את המקום יחד עם הנביא שמואל. הנה שמענוה באפרתה מצנן, וזה יער נבון משכנתם נשלח עבילת הרגליו, קום השם ובטח אתה ואונו זכה. אז ככה, בסוף מה היה הוא לא זכה, אז אומר, בבוא דוד המלך אל תשב פני משיחך, אז דוד, בזכותו נפתחו הדלתות והכניס את הארון וגם ירדה אש מן השמיים על המזבח. נשבע השם לדוד אמת לא ישוב בין הכל בתנחי אשת הכיסא לך, וזה מה שכתוב, כי בחר השם בציון נבוא למושב ולעזות ולפתיע דעת וישב כבתיה. שם מצמיח קרן לדוד, ערכתי לחם שירו, הרגבה ומתבושת על ארץ את דברו. זהו, בקשר לבית המקדש. עכשיו נלך לנושא של ירושלים. עוד לפני זה קשור גם כשם, כתוב כך, שיר המעלות לדוד, שמחתי בו, אומרים לי בית השם נלך, אומרים חז"ל, מה זה שמחתי בו, אומרים לי, זה גדלותו של דוד. כיוון שנודע שהוא לא יכול לבנות את בית המקדש רק בנו, אז באו הליצנים ואומרו עם דוד, מתי בנה בית המקדש? הם הבינו לרעבון, מתי כבר תמות? ודוד ושלמה אמר, לא כעסתי אלא שמחתי שלפחות הם מדברים על בית המקדש ורוצים בית המקדש. עכשיו נבוא על הנקודה של ירושלים. זה נושא שירושלים בעיקר זה בית המקדש, ולכן אנחנו עדיין, בעבודתנו, לא זוכים את בית המקדש, ולכן אנחנו עדיין אומרים לכם את ירושלים בעיר אבלה, ויש כאלה שסוברים שאפילו היום, שירושלים נשלטת ברוך השם בידיים יהודיות, אם אדם מגיע לשם צריך לעשות תפילה על ירושלים, לא רק על מקום המקדש, אלא גם על ירושלים. אז עכשיו רק אנחנו צריכים לראות מתי דוד מגיע לירושלים. 7 שנים הוא נמצא בחברון, בין 30 שנה דוד במלכו, 40 שנה מלך. בחברון מלך על יהודה 7 שנים ו6 חודשים, בירושלים מלך 33 שנה, על כל ישראל ויהודה. איך הוא מגיע לירושלים? וילך המלך ואנשיו ירושלים אל היבוסי יושב בארץ, ואמר לדוד לאמור לא תבוא הנה, כי מסכה העברים והפסחים לאמור לא יבוא דוד הנה. וילכוד דוד את מצודת ציון עיר דוד, ויאמר דוד ויאמרו, כל מכה יבוסי ויגע בצינור ואת הפסחים ואת העברים שאולי נפש דוד, על כן אמרו, עיוור פסח לא יבוא אל הבית. וישב דוד במצודה ויקרא לעיר דוד, ויבן דוד צבי מן המילה בביתה. כאן, כיבוש ירושלים נאמר על זה מאוד בקיצור, בספר שמואל, אבל נקרא קצת את הרש"י כאן. מצודת ציון נקראת ציבוס, מזרעו של אבימלך היו, והיה להם 2 צלמים, אחד עיוור ואחד פיסח, שנעשו על שם יצחק ויעקב, ובפיהם השבועה שנשבע אברהם לאבימלך. ולכך לא רישום, כשלגדו את ירושלים בזמן יהושע, לא לגדו את החלק המרכזי את המצודה, כמו שנאמר, ואת היבוסי יושב ירושלים לא יכלו יושבי יהודה לרשם. תניא אמר בשם הלוי, יכולים היו מבחינה צבאית, אלא לא היו רשאים. ויאמר לדוד ושמר, העברים והפסחים, אז מה זה העברים והפסחים? עבודת כוכבים שלהם. כל מכה יבוסי ויגע בדברים הדוד, ויגע לעשות את הפסחים,
אז חלחל כתוב שדברי ימים כתוב, מי עשה את זה, אמר מי שיקה את היוסי גם בצינור. יש אומרים שזה הכוונה ככה, מי שהיה בנקרת השילוח, או נקרת השילוח, שם רואים שיש איזה מקום שאפשר להיכנס, חושבים שזה אולי זה הכוונה הצינור, אל המים להגיע לשם. חפירות בתוך הסלע להגיע אל המעיין. עכשיו נראה קצת את המלבים. וילך המלך על השם. עכשיו, אחרי שאתה התאחדו שתי מלכויות, ממלכות ישראל, היה קודם שבט יהודה ואחר כך היה בנימין ושאול, שבו כולם למלכות אחת הדוד, עכשיו הגיע הזמן לירושלים. זה מזכיר לנו מה שהיה בתשכ"ז, כשהיה ממשלת אחדות לאומית, זכינו לקבל את ירושלים, כי ירושלים כתוב ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה ירדיו. אומרים חז"ל, מה זה עיר שחוברה לה ירדיו? הירושלמי בחגיגה, מחברת את השבטים. כל השבטים כתוב ביחזקאל שלעתיד לבוא ירושלים יהיה לה 12 שערים, וכל שער יהיה לה שם של השבט. היא מחברת את כל השבטים. עכשיו ככה, כי ירושלים בנויה משני חלקים, מבנימין ויהודה. אז יש כאן ככה, לכן כשכבר, זה נכון מה שאמרנו שם לב, אמרנו שם לב כאן, שקודם היה אותו פיצול. שבט בנימין היה תחת מפיבושת, ושבט יהודה היה תחת דוד. אז בית המקדש היה בנוי גם מבנימין, זאת אומרת, המזבח בחלקו של טורף, והקודש הקודשים הכל אצל בנימין, וחלק הזרות אצל יהודה. אז ככה, בני יהודה כבשו חלקם בירושלים, רק בני מימין לא כבשו את חלקם, וישב שם היבוסי. וילך המלך ואנשיו להוריש את היבוסים מחלק בני בנימין, ויאמר לדוד למה לא תבוא הנה. הוא אומר, מה הכוונה? לפי הפשט הריבים עליי דברי הרלב"ג, שבשער העיר היו עשויים צלמים בדמות עברי פסחים, והיו עשויים באופן יותר גדולה, שמי שבא, יכו אותו באיזה מין מכות. היו סמוכים לצינור המים באופן שצינור התרבולות. באופן שהצינור מוציא מים מפיו, על ידי הגרת המים שטיפתם, מתנועים הצלמים והקלעות קשה יהיו ברכיים, כמו שראה את הרבולות האלה בעיניו. אינני יודע איך להסביר את זה בפריש כאלה כמויות של מים, כשיש נהר, אבל המעיין הוא למטה, ועיר דוד גם הוא למטה. אז אני רוצה ככה, הצינור מוגי מצד השני של העיר הייתה מצודה, בין העיר והמצודה עמדו על שחיים מוכנים להילחם. אז אני רוצה להגיד ככה, אי אפשר שתיכנס אם לא תשים תחילה את העברים ואחר כך במניעה. זאת אומרת, הם עשו משהו... אינני מבין את העניין מבחינת הטכנית, איך אפשר ליצור אנרגיה. כל פנים, המלבי"ם נוקט את דברי הרלב"ג שכאן היה איזה משהו טכנולוגי, משהו מעניין מאוד מבחינה טכנולוגית, שמי שבא, הם מפעילים נגדו את המתקן הזה, וזה מונע מידיו להיכנס. זה מתקן כל כך כבד וחזק, שיכול לפגוע בכל צבא שרוצה לפלוש באותו כיוון. זה אני לא יודע, פשטות יותר מבין אולי, מה שהבן ישי גם כמו רש"י. צלמים שכתבו עליהם בשבועה, כולם... היה להם אלוהות שיובדים אותם. אז זהו מה שיש לנו כאן, דיברנו. דוד המלך הזכרנו כאן, הוא מוצא את מקום המקדש, הוא קובע את מקום המקדש, הוא רוצה לבנות בית המקדש, והוא גם אוסף רכוש גדול בדברי הימים, הוא אומר לשלמה המלך, בצבא שלו, שהוא, על הכסף שהוא השאיר, את כל החז"ל אומרים, עוד נפלא מאוד מה שחז"ל אומרים עליו, שהוא
היה צם, ואת דמי האוכל שהוא חסר בעצור, היה מקדיש. אני בוני, כל דבר שהיה יכול היה מקדיש לבית המקדש. ולכן, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, כאילו דוד עשה את זה, כי הוא עשה נפשו על זה. אז לכן זה נקרא ככה. עכשיו אנחנו קצת נדבר על מה שקורה בימינו. דיברנו על מה שהיה, עכשיו נדבר קצת על ימינו. וגם כן כמה דברים חשובים שדבר על ימינו. בית המקדש ירושלים, יש קשר גדול ביניהם, כמו שאנחנו אומרים בתפילות, והביאנו לציון ריחה ברינה ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. כי בירושלים אוכלים קודשים קלים, ביקורים ומעשר שני, זה כמו חלק מבית המקדש. ירושלים זה כמו חלק מבית המקדש. עכשיו אנחנו, לכן אנחנו הסברנו שבתשעה באב אנחנו עדיין אומרים העיר האבלה, בגלל שירושלים לא מושלמת. נמצאת, העיר של ירושלים זה נמצא בתוך במידת מה בשלטון של אבק, ולכן זה נקרא שירושלים עדיין לא, עדיין בשלנו. ואני אסיף רק מילה אחת שנבין שכמה העיקר מבית המקדש, אנחנו צריכים לדעת, כתוב כך, ההצהרה של כורש ששלח אותנו לבית השני, אנחנו קוראים בית שני, שיבת ציון נקראת אצלנו בעיקר הבית השני, לא שיבת ציון, אלא הבית השני, ככה אנחנו קוראים לזה, למה? ובשנת אחת לכורש מלך פרס, נכלו דבר השם מפי ירמיהו, העיר השם את רוח כורש מלך פרס, ועבר קול בכל מלכותו וגם במכתב לאמור. כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי השם אלוקי השמיים, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים, השם ביהודה, מי בכם מכל עמו, השם אלוקיו עמו ויד. וגם כן מה שהשומרונים עם סמבלט והמונים ששלחו מכתב נגד בניית המקדש בעיקר, הם ככה חשבו שעיקר מונים את את ההתבססות של היהודים בארץ ישראל בכך שהם לא ייתנו להם לבנות את המקדש. בהתחלה הם באים בצורה מפתה, גם אנחנו ואתם נבנה את המקדש שלנו, הם ידעו כבר שהם לא מתכוונים לבנות את המקדש אלא רק למנוע, כאילו הם באים לעזור, ובצורה כזאת הם יפריעו לבניית המקדש. עכשיו אני רוצה לדבר קצת מה שמגיע לנו היום, להבין את המציאות של היום. כשזכינו, אחרי השואה היה דבר נורא. מצב של עם ישראל היה בשפל, כבודו של עם ישראל היה נורא והיום. ניצלו את זה המיסיונרים רחמנא ליצלן. באו אל היהודים ואמרו להם, רבותיי, תראו, אלוקים זרק אתכם, עזב אתכם. למה? כי אתם לא רוצים לקבל את השקר האלילי שלהם. היה מצב קשה מאוד. לעמוד מול ההתקפה הזאת, אז נתן לנו הקדוש ברוך הוא חסד. קיבלנו מהחלטת האום לקבל את חלק בארץ ישראל. זה היה למעשה עידוד עצום, מי שזוכר את התקופה היא, מעטים נמצאים לי כבר, תקופה ארוכה כבר, זה 67 שנים, זו כבר תקופה גדולה, אבל מי שזוכר את התקופה היא יודע שזה היה דבר חשוב ביותר. זה יחזיר את התקוות לעם ישראל, אבל יש משהו מאוד מעניין כאן. ירושלים נפלה בידי הליגיון, בירדן. עם ישראל התעודד, קיבלנו חלק בארץ ישראל, נתנו הגויים, המצרים עדיין. בהתחלה זה היה להם הפתעה גדולה, הם קיבלו מכה כמעט ניצחת, אבל מיד הם רצו להתעודד, הם אמרו לכם את ירושלים. אבל מה הקדוש ברוך הוא עשה? כדאי שנשים לב, דבר מאוד מעניין. אני הייתי, ולא רק אני הייתי, הרבה יהודים היינו הולכים המון להר ציון, דווקא לקבר דוד. דוד המלך, שזה מסמל את הגאולה, נשאר מחוץ לחומה.
כשבנו את חומת סולימן, שני מהנדסים בנו, אנחנו רואים את החומה בתפארתה, עד היום היא קיימת, והחומה היא מאוד מעניינת. אמנם, אחרי מלחמת ששת הימים היה בן-גוריון רצה שיחריבו את החומה כדי שלא ייקרא שתי ירושלים, אבל אתר כל כך מופלא, השאירו אותו, בכל זאת זה נפלא. כשנכנסים לעיר עתיקה משער יפו, בצד שמאל של השער, ישנם שני קברים. הקברים האלה כבר 500 שנה נמצאים שם. מה הפשרם של הקברים האלה? משמיים רצו שישימו לב לעניין הזה. אלה המהנדסים שבנו את החומה. אלה שבנו את החומה, משום מה, השאירו את הר ציון מבחוץ. כשהדבר נודע לסולימן, שהם השאירו את קבר דוד מבחוץ, את הר ציון, הוא הרג אותם, והם נגברו שם. כל כך חרה לו. זה כאילו השאירו לנו רמז לדורות. דוד המלך לא היה בתוך החומות, וכשעיר עתיקה נפלה בידי הירדן, הר ציון נשאר, והיינו הולכים שם, לפני שהיה לכותל, היינו הולכים להתפלל בקבר דוד. להזכיר לנו שזו התחלה של אחרית הימים, יש לנו את קבר דוד, וזה סותם את פיהם של אותם רשעים שאמרו לנו שאין לנו יותר תקווה, אחמנא ליצלן. הנה, בא לכאן לפני הרבה שנים, האפיפיור לביקור. הוא לא רצה להכיר במדינת ישראל, הוא לא רצה לבוא דרך הרי המקומות הרגילים שנכנסים תיירים, וזה הוא כאילו מעיד ומודה שהיהודים שולטים כבר בארץ ישראל. הוא בא מעיר עתיקה, לא בדרך הרגילה שהיו באים דרך שער מנדלבום, זה היה שער רשמי. היו צריכים לסלול לו כביש מיוחד, קראו לזה כביש פאולוס, הכביש מעוקף מצד דרום של הר ציון אל העיר עתיקה. והנה מגיע יום שחרור ירושלים לפני 48 שנה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ירושלים אחרי 19 שנה שזה היה בידי ערבים, כדי שהאום לא ייקח את זה מאיתנו. זה אחד הניסים הגדולים שירושלים העתיקה נפלה בידי הערבים. כאילו הייתה נשארת בידינו והיינו כובשים אותה, לא היינו יכולים להחזיק אותה, כי האום בהחלטת החלוקה הייתה החלטה שירושלים וכל סביבותיה שייכים לאזור בינלאומי. עד היום אנחנו רואים ירושלים מבנים של האום ששם שולטים גם. כדאי שנשים לב אולי גם לנקודה הזאת שמלחמת ששת הימים ירושלים פרצה כאשר הליגיון כבש את עמון הנציב, שם היה המקום של האום, המקום המרכזי של האום היה שם והוא סילק אותם. זה מראה שערבים לא פוחדים מהאום כלום, רק אנחנו יש לנו בעיה, ולכן הקדוש ברוך הוא עשה לנו חסד שירושלים הייתה 19 שנה בידי הליגיון והיה לערבים, ואז כבר כל התוכנית של האום התבטלה, שחררו אותם, ועל כל פנים כבר כשדרשו אחרי כן לבקש את ירושלים כבר יכולנו לסרב בהחלט. אז יש כאן דבר נפלא. ירושלים, קיבלנו אותה אחרי הרבה שנים. כשהיינו יותר רואים, גם היה ממשלת אחדות לאומית, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לירדיו. יש מישהו שציין שניסו לכבוש את ירושלים בזמן מלחמת העצמאות. שם באו משני כיוונים, אצל מצד אחד, הגנה מצד שני. זה סימן את הפירוט שעדיין נמצא בתוכנו, ולכן לא קיבלנו אותה, כי ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לירדיו. דווקא שהייתה ממשלת אחדות לאומית, אז קיבלנו אותה. כי חז"ל אומרים שהאחדות של עם ישראל זה דבר גדול. עבור, אם עם ישראל מחובר, אפילו עצבים, הלך לומר הקדוש ברוך הוא. ולכן כדאי שנשים לב. ירושלים משוחררת. מתי מרשים ליהודים להגיע אל הכותל? בחג השבועות זה היום יורצייט של דוד המלך. ולא רק יורצייט של דוד המלך, אלא כמו שאומר אותו השור, הצדיקים הקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם, ובוודאי גם נולדנו אותו יום. זאת אומרת, אנחנו מגיעים לירושלים משוחררת, מגיעים לכותל ביום דוד, כי המקדש זה העיקר, אבל לא זכינו
שבית המקדש ירד מאש, אנחנו בשעות המלחמה, כשהודיעו ברדיו שהצבא מתקדם לכיוון עיר עתיקה, אחת השכנות, אני גרתי באזור מאה שערים, שם אפשר היה, מהקומות הגבוהות היה אפשר לראות את הר הבית. אחת השכנות עלתה למעלה, חזרה ואומרת, יש משהו בוער באש ואסור להסתכל. ברגע שמענו אסור להסתכל, לא הבנו את המשמעות. כל הגברים רצנו למעלה, חשבנו שגם בית מקדש של אש ירד מן השמיים, לכן היא אומרת אסור להסתכל. ולא לא, לא, לא נשאל אותה מה פירוש הדברים אסור להסתכל. אמרה, בוער באש ואסור להסתכל, כולנו רצנו למעלה, חשבנו שבית המקדש כבר ירד משמיים. אמנותינו לא כך היה, רק זה היה מחנה ליגיון שבער באש באגוסטה ויקטוריה. את הסרף הוגה, הפציסו אותו. אבל כשאנחנו לעיר עתיקה בשבועות, איך כבר הלכנו? דרך הר ציון, על הכביש של פאולוס, אותו פאולוס שלא רצה להכיר שארץ ישראל שייכת לנו, אותו פאולוס בשבילו ניסע לכביש ואנחנו הולכים לכותל, למשוחרר, דרך אותו כביש. אנחנו מרגישים שכאן יד השם מעורר אותנו למחשבה. הייתי רוצה להוסיף עוד כמה מילים בקשר להר ציון. בהר ציון ישנם שני דברים שראויים לתשומת לב. דבר ראשון, זה הנושא של יש שם, עד שהקימו את יד ושם, היה שם משהו הרבה יותר פופולרי בהתחלה. היום זה כבר לא פופולרי, היום יש את יד ושם. מרתף השואה, שם היו באים לעשות את יום הזיכרון לאלה שהושמדו בשואה ויש שם עדיין מצלמות זיכרון לקהילות שהושמדו. כאילו בא לומר לנו, כמו שאמר רבי מגור, שהשואה הייתה חבלי משיח. דווקא בהר ציון, שם יש לנו את הסמלים של מרתף השואה כדי לזכור את הקשר. השואה הביאה לנו את הסכמה של אומות העולם לתת לנו את ארץ ישראל, והרמב"ן אומר שהסכמת אומות העולם לתת לנו את ארץ ישראל זה שייך לימים, גם כן לאחרית הימים, ככה המשיח חייב לקבל הסכמת אומות העולם. זאת אומרת, מה שקיבלנו רשות לבוא לארץ, אין ספק שזה משהו בעל משמעות שמימית מיוחדת. אז מרתף השואה נמצא שם, זה נקודה שנותנת לנו חומר למחשבה, כאילו להרגיש באיזה זכות אנחנו נמצאים כאן, כמו שכתוב אצל אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא שמבטיח לו לבוא לקבל את ארץ ישראל, כתוב אנוכי ה' אלוקיך אשר הוצאתי לך מרוכזים, ושם אומרים חז"ל מה זה מרוכזים, שהוא ישלח לכבשן האש ושל מסורת נפש על כדי שם. מרוכזים זה 621 בגימטריה, ומתאימה לגימטריה בדיוק של איזה גיל, של השואה באירופה, בדיוק. זה כאילו אותה זכות, אמר זה האדמו"ר מגרודז'יץ, לפני שנכנס לגבשן לתאי הגזים, לפני שנכנס אותו לתאי הגזים, הוא אמר שאשרינו, שאפרינו יכשיר את הקרקע למשיח. הוא הרגיש שזה חייב למשיח, הוא אמר, אשרינו שאנחנו מגיעים לזה, אנחנו קורבנות שהם יכשירו את הקרקע לבית המשיח. הוא הרגיש את המשמעות הזאת, לכן אני חושב שמרתף השואה בהר ציון זה לא סתם במקרה, אלא זה משמיים סביבו שנקשר את הדברים ביחד. עוד דבר יש שם, יש שם ישיבה. הישיבה נקראת ישיבת התפוצות. כאילו גם כן, המשיח כתוב יקבץ נדחי ישראל בן הרמב"ם. זאת אומרת, ישיבת התפוצות דווקא בהר ציון בקבר דוד. עכשיו נבין יותר את המשמעות של ה... הנוצרים, המאבק של הנוצרים לקנות את הר ציון. הם מנסים כל הזמן לקנות את הר ציון. אולי זה מעשה טיפשי שגרם לדברים כאלה, יש שני דברים. יש מעשה טיפשי שחידד את הדברים, האמת היא ככה. הם יודעים מה זה דוד המלך, שזה המשיח השם, לכן הם לקחו את הסיפור של דוד המלך והדביקו את זה לאליל שלהם, כאילו מזרע דוד. מצד אחד
הם עושים אותו לאליל, מצד שני אומרים שמזר הדוד, זה לא אצלם לנקושיות, הסירות הפנימיות על כל צד ושעל, אבל הם לא נמלים לנקושיות. הם חיים בדברים כאלה שכל הדברים שלהם הם אבסורדים, אבל זה פלא, הם נתנו שזה כוח של אמונה להאמין בדברים בעיה שלא נכונים. אף על פי שאצלנו מקובל, גם הרב סעדיה גאון וגם הכוזרי אומרים שהקדוש ברוך הוא לא מחייב אותנו להאמין בדברים הנוגדים לשכל. אמונה זה מעל, יש חלקים באמונה שמעל השכל, אבל לא נוגדים לשכל. פרדוקסים, כמו שיש בנצרות, אין ביהדות. יש דברים שאנחנו לא מסוגלים להבין אותם, לקבל אותם, כי אנחנו בני אדם. הנברא לא יכול להבין את הבורא. אבל הדברים שסותרים את השכל, מתנגדים לשכל, אין לנו. והם חיים רק בכל, ולהם לא מפריע שום סתירות. לכן הקדוש ברוך אומר, וידעת היום והשבות האלה לבביך. אצלנו יש את הידיעה הפשוטה, שהאמת הברורה, שהשם אחד ושמו אחד. על כל פנים, הם רצו לחוש את הר ציון. ולא רק זה, יש שם, וכנראה זה טיפשות של אחד אולי מדריך תיירים, הוא הצביע על אחד החדרים שאמר, זה החדר של הסעודה האחרונה, של איש האיש. ומאז יש לנו בעיות איתם, מסביב לנושא הזה. אמנם נשלח שליח, קבוצה שעוסקת בנושא הזה של לשמור על הר הבית, וגם על הר ציון, שלחו שליח מיוחד שימסור לאפיפיור מכתב. אנחנו מקווים שהמכתב הזה עשה עליו רושם. קיבל מכתב בידיים, אמרנו שעובר על איסור לא תחמוד. מקום דוד המלך זה שייך לעם ישראל ולא שייך להם. ואם רוצים לגזול את זה, אפילו בדרכי קנייה, זה גזל, זה אמרו איסור לא תחמוד. אבל אנחנו צריכים לראות את השנה, זו השנה שאנחנו מתכוננים למשיח. זו שנת השמיטה. שנת תשועה, תשע"ה, זה שנת, פשוט המילה תשעה מי יודע. קובלים רוצים לומר שזה שנת הזאת תשעה, וגם תשועה, הם מנקדים אותה בקובוץ, זה תשועה. ולכן, השנה, רחמנא ליצלן, אנחנו צריכים להתמודד עם הבעיה הזו, זה לא פשוט. יש עוד שבסך הכל, בדיוק שבוע עד חג השבוע, צריך לעשות כל מה שאפשר למנוע את זה. המיסיון הביא מכל קצווי תבל את המיסיונרים לקראת חג השבועות. דוד המלך זה אבי המשיח. אנחנו קוראים למשיח בן דוד, כי בזכותו התגלגלו הדברים ככה, הוא בא לתקן את העולם. דוד המלך קיבל 70 שנה שלו מאדם הראשון, הוא לא היה צריך להיוולד, היה צריך להיוולד מת. למה הוא נולד חי? כי היה צריך לתקן את חטאו של אדם הראשון. אדם הראשון נתן לו 70 שנה מחייו, לכן הוא חי במקום 1,000 שנה, רק 930, ונתן 70 שנה לדוד, שדוד מתקן. לכן גם אנחנו אומרים, המילה אדם, היא כאומרים המקובלים, זה שלושת תקופות ההיסטוריה. א' זה האדם הראשון, דוד המלך, ומ' זה משיח. ובין האדם הראשון עד דוד המלך היו 2854 שנים, וזה בדיוק, אם נכפיל אותם, יוצא התש"ח. היה צריך להיות זמן של גאולת ישראל, אבל אנחנו נחמצנו את הדברים הללו. אותו דבר קרה בתשכ"ז. יצא בתשכ"ח גאולת ישראל, נכנסנו בשניהם, וזה היה בגלל כפירה וגם חילולי שבת. במגילת העצמאות לא הרשו להכניס שמו של הקדוש ברוך הוא. ובששת הימים היו כאלה ניסים שכולם דיברו על הקדוש ברוך הוא, אפילו בעיתון על המשמר, בעיתון, כל העיתונים השמאלנים דיברו כולם על הקדוש ברוך הוא. הזכירו מפורש של ניסים. בעיתון דבר היה כתוב שאי אפשר לכתוב קטע או מאמר בלי להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא, לפחות המילה נס, אפיקורסים נהיו מאמינים, כך היה כתוב בעיתון דבר. אפילו בעל המשמר היה מאמר על אלוקים.
בקיבוץ של השמאל, יש שיר שם שהחיילים שנהרגו במלחמה עם השגרים שלנו לפני הקדוש ברוך הוא. מה שם, לאחר מכן היה ספר שהוציא אחד המשרדי הממשלה, אתה עשית זאת, הסיסמאות הקפרניות, ישראל פטר בצה"ל, פשטו בציבור. הפסדנו בינתיים את הגאולה, אבל זה היה צעד גדול מאוד לקראת המשיח. לכן אני חושב שכשעברנו דווקא דרך הר ציון ודווקא לכביש של פאולוס, זה בא לומר לנוצרים, תדעו לכם, אתם עכשיו באים להילחם נגד על השם ועל משיחו, מה שכתוב, זה באמת מה שחז"ל אומרים לנו, שמלחמת גוג ומגוג, זה כתוב בפרשת המלחמה הזאת, בתהילים. כתוב ככה, אני אקרא לכם את הפסוק, זה נאמר על השם ועל משיחו, זאת אומרת, יכול להיות שזה אחד המלחמות הכי נוראות של ההיסטוריה, זה השנה, שבועות השנה. הם רוצים לעשות תפילות ביום שלהם, שזה נופל, השנה זה יוצא כאילו משמיים, שלהבין שזו המלחמה הקשה של ההיסטוריה. נופל להם בשבועות, הם רוצים לבוא להתפלל ולעשות שם את העבודה הזרה שלהם בדיוק בחג השבועות שלנו. ולכן חשוב מאוד שכל האלה שהולכים לכותל בחג השבועות יעברו דיון כדרך הר ציון, נזכור שזה שם דוד המלך נמצא, זה היורצייט שלו, וילדתו בזכותו יבוא המשיח. זה אומר ככה, למה רק שוגעים, ולאומים וגורים, כי התייצבו מלכי ארץ ורוזדים לזו יחד, על השם ועל משיחו. יושב בשמיים ישחק השם ילעג למו, אז ידבר עליהם והפוך עליהם, ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי. כדאי שנקשר את הדברים ונראה את הקשר ביניהם. על השם ועל משיחו, איפה? נסחתי מלכי על ציון הר קודשי, על הר ציון. לכן צריכים להזכיר לגויים האלה שזה יהיה להם, תרועם בשבט ברזל ככלי יוצא אותם למצואים ואתם מלכים משכילים, אסרו שופטה, צימדו את השם ביראה גיל ובירדה, זה התפקיד שלנו ללמד את העולם, ואם לא, אז אומר המדרש, אם אנחנו נלמד את הגויים להאמין באלוקים, הם ילמדו אותם ליצור לנו מסיעות, זה גם נוגע לנו פה, הדברים האלה שנדע. ושהמלחמה הזאת שהשנה בחג השבועות כאילו מזכירה לנו שאנחנו צריכים לעשות את תפקידנו. והרי במתן תורה כל דיבור ודיבור שהיה עשרת הדיברות אומר המדרש, הגמרא אומרת שכל דיבור ודיבור נהפך לשבעים לשון, המדרש מוסיף וגם למה זה נהפך לשבעים לשון, כדי שכל אומה ואומה תשמע מלשונה. ולכן אני חושב שיום ירושלים היום מזכיר לנו את דוד המלך שהוא זכה לקבל לכבוש את ירושלים, לכן יש עיר דוד, חלק מירושלים נקראת עיר דוד, עיר דוד. למה? אנחנו צריכים לקונן לאחר את הימים במשיח. מה התפקיד של המשיח? התפקיד של המשיח זה להשפיע על העולם כולו, לתקן אותו במלכות השם. וכמו שרמב"ם מסביר בהלכות מלכים, שהוא יעקוף את העולם כולו לעבוד את השם. אני חושב שההתמודדות הזאת היא גם כן סימן ואות שאנחנו עומדים בפני שעות גורליות ביותר. אינני יודע אם מותר לפרסם את מה שמפרסמים עכשיו, ששבוע אחרי שבועות התחילו מלחמות. ברגע שאנחנו קוראים תאריכים החלטיים זה מסוכן מאוד. אסור לנו לקבוע תאריכים, כתוב טיפה חוכם שמחשב קיצים. מותר לנו לומר שזה זמנים מיוחדים, אנחנו רואים כמו היו זמנים מיוחדים בישראל, אותם תשנ"ו, תשכ"ח, תשכ"ח, כל מיני תאריכים שהיה זמן של גאולה ממש. נכון שיש צעדים של התקדמות לקראת אחרית הימים במקום שנה ושנה מהם, אבל בכל זאת אנחנו רואים פה את הדבר הגרוע הזה, שאם אנחנו לא עושים מה שצריך לעשות, מפסידים אותם. אז לכן אסור להגיד, זהו. מה שמדברים הרבה על תשע"ו, בוודאי שזה זמן מאוד מסוגל, כי כתוב מוצאי שביעית, גם ששת הימים היה מוצאי שביעית, יום כיפור היה מוצאי שביעית, הצהרת בלפור היה מוצאי שביעית, כל מוצאי שביעית שזה זמן של גאולה.
מלחמת העולם השנייה נגמרה במוצאי שביעית, התחילה נפתחה במוצאי שביעית, נפתחה במוצאי שביעית, היא הסתיימה בשביעית עצמה. כל זה, עכשיו 70 שנה בדיוק לשואה, היה ביום שישי, כ"ו אייר הסתיימה מלחמת העולם השנייה, כ"ו אייר נפתחה מלחמת ששת הימים. כל אלה מראים לנו שאנחנו נמצאים עכשיו בשעה הגורליות ביותר של ההיסטוריה. עלינו להיערך לקראת זה, לדעת שלעשות את התשובה כמו שהסייפר היה רגיל לומר, רבותיי, הרכבת קום בתחנה, מי שלא יעלה עליה יפסיד, הרכבת עומדת לצאת. משה מתקרב מאוד, אם לא נעשה את התשובה היום, התשובה שתעשה לאחר מכן היא תשובה אחרת לגמרי, התשובה שונה לחלוטין, היום עם הניסיונות, עם הקשיים, עם המפריעים, זוהי התשובה האמיתית. אבל עתיד לבוא שהכל יהיה ברור, ומשיח הוא יגיע, אפילו אז אנחנו נעשה תשובה גם כנעז, אבל זו כבר לא תשובה אמיתית של היום. התשובה של היום היא התשובה האמיתית. בואו נתפוס את עצמנו, נעשה כל מה שאפשר. גם ניקח לעצמנו את התפקיד לנסות ולשנות את העולם. בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כלי התקשורת העולמיים, שהרי ברגע שהגענו לארץ ישראל בתשפ"ח, בא המחשב הדיגיטלי. דרכו אפשר היום לתת שיעורים לכל העולם, וגם המטוס המהיר, אדם יכול לתת לקפוץ לרגע, ממש לרגע, תוך 3 שעות להגיע לגולה לאירופה, לתת שיעור לגויים, להסביר להם שיש אלוקים ולעזור הביתה. ככה היה לי גם כנשיא, אני עצמי חוויתי את הדבר הזה. הייתי בחוץ לארץ בשעה 12, נתתי שיעור בבודפסט, בערב הייתי בבית עם המשפחה. אפשר היום לעשות הרבה דברים גדולים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלים, צריך לנצל אותם. צריך לזכור שירושלים זה שייכת לנושא הזה של בית המקדש, שממנו כתוב, יהיה בית המקדש בראש ערים, ואז יבואו כל העמים, כתוב, ונראה לך כל העמים, נאמר בישעיהו, פרק ב', גם מחרבן, ואחרון. וישעיהו זה יותר חד, אני אקרא את המילים של ישעיהו, מה שמתאים להם לפתרונים. כדאי שנזכור את זה. את הימים נכון יער בית השם בראש הערים ונישא בגבעות ונערו אליו כל הגויים, כל הגויים יבואו לבית המקדש ולפעמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם ובית אלוקי יעקב ויורנו מדרכיו ודרכיו ברכותיו ומשו את יצא תורה לא השם ירושלים ונצטרך ללמד את העולם כולו. וגם פה כתוב דברים שקרו בימינו, שני דברים מוזכרים באותו פרק. אני אקריא לכם את מה שכתוב: כי יום להשם זכות על כל גבר רם, על כל ניסה ושפל, על כל ארזה לבנון, הרמים וניסים, על מה? על כל מגדל גבוה, ועל כל חומה בצורה, ועל כל אוניות תרשיש, ועל כל סוד חדש. מה יקרה? שר גבות אדם שפל עם אנשים וסגר שלו. שני דברים קרו בעידן האחרון. אחד זה תביעתה של אוניית טיטניק, שזו הייתה אוניית הכפירה, על שם האליל, טיטן שנלחם כלפי שמיים, והקפטן אמר שאפילו אם יושבי שמיים יוצאו להטביע אותו לא יכלו. היא טבעה בהפגה הראשונה בהר קרח, שזה מסמל את העניין המיוחד של הקדוש ברוך הוא שעשה נס מיוחד במים. כמו שאמרו לאיוב, ברוך המים המוצא, כשהמים כשקופים הם קלים יותר. זה נגד כל חוקי הפיזיקה הרגילים של כל החומרים האחרים, כדי לא לצוף ולחצוץ בין הקור לבין המים, שהמים יוכלו להתקיים. אז במקום האמונה נשבר ספינת הכפירה. אינני יודע מה היה הכפירה במגדלי התורים, כל מגדל גבוה, אבל כל פנים זו הייתה גאוותה של אמריקה, וגם זה נהרס מן רגע. דבר ניסי, עילי, ששני המגדלים קרסו בבת אחת, בתוך שעות. זה דבר קשה היה להאמין שיקרה בניין של 400 מטר. אבל הסימנים הם מעניינים, כי 400 מטר זה תקופה של היסטוריה.
ואחד היה קרוב ל-410 ואחד היה של 420. סימנים של בית המקדש הראשון והשני, אחד היה 410 שנים ושני 420. אילו בא לומר לנו שמכשירים את הקרקע לקראת גאולת ישראל, אם אנחנו נבין את כל המשמעות של הימים האלה, לכן היום, שזה יום שזכינו, שירושלים חזרה לידי בעליה, וכל הדברים הללו מלמדים אותנו שאנחנו קרובים מאוד לאחרית הימים. אבא, נעשה את חובתנו, קודם כל נעשה תיקון בעצמנו, נשוב, נתאחד כולנו, נעשה את האחדות, נתקן את הבן אדם לחברו, ואחר כך את הבן אדם לבוקרים, וגם נשפיע לעולם כולו. ואז בעזרת השם באמת יום ירושלים יהיה באמת עניין גדול מאוד, וזה יהיה לא רק ירושלים אלא בית המקדש, ולא יהיה כמו שעשינו. באותו יום, באותו רגע שכבשנו שירושלים נכבשה, הווקף נתנו את המפתחות לצבא והחזירו להם את זה. יותר מזה, שמו דגל, לא שאנחנו מחזיקים בדגל, אבל דגל סימל יהדות. על הכותל שמו דגל, הורידו את זה כדי שלא לעורר את העולם המוסלמי נגדנו. וזו נקודה שצריכה הרבה תיקון. ועכשיו, בית המקדש, בלי זה לא, אין גאולה שלמה. והמשל אומר שבית המקדש ייבנה עוד לפני המשיח. אז זאת אומרת, מצדנו צריכה להיות לפחות כל הזמן. התפילות שאנחנו מבקשים, יהי רצון לפניך שבנה בית המקדש במהרה בימינו, מכל הלב, עם ממש עם רצון אמיתי וכן שכבר ייבנה, ואז בעזרת השם באמת יבוא הכל במקומו.